עם כל האכזבה המוצדקת מהמחדלים החמורים של ראשי הממשלה שלנו, של הממשלה, זאת הממשלה הנבחרת של מדינת ישראל. ובגלל שאנחנו באירוע חירום, לא פחות ממלחמה, אנחנו נבקר, אבל לא נהרוס. נתקן ולא נשבור. נציג פתרונות ולא רק נזעק על עוולות. נתמוך בהחלטות כשהן נכונות ולא נתקע מקלות בגלגלים. נפתח חנויות ולא ננפץ את החלונות שלהם. ואנחנו עומדים פה בכנסת בירושלים ולא בבסטיליה בפריז, כי אין לנו מדינה אחרת. זאת ההזדמנות של כולם להירתם למערכה. אזרחי ישראל, אנחנו יכולים להביס את הקורונה בארבע שבועות. להביס. לא כטובה לראש ממשלה שנכשל או לממשלה שבהלם, אלא כי זה חשוב לנו, למדינה. וכולם צריכים להירתם. אנחנו במבצע להצלת המדינה, לא פחות. וכל אחד תפקיד, כדי המדינה, שרי הממשלה, תהפכו עולם, תרסקו את הבירוקרטיה, תהפכו עולם למען העסקים, רשויות, תאפשרו למסעדות לצאת החוצה, גם אם זה עובר על חוקי עזר עירוניים. כל הרשויות, תפסיקו בחצי שנה הקרובה להטיל כנסות בכל תחום חוץ מקורונה. תפסיקו! עזבו את זה עכשיו! עובדי ההוראה, תתחילו לעבוד עכשיו לקראת פתיחת שנת הלימודים. עם כל הקשיים, זה המצב! ועם זה ננצח! הורים, תטמיעו ביטחון בילדים, ילדים ונוער. זה הזמן שלכם. זה לא הזמן לפינוקים. זה הזמן להתנדב, זה הזמן לעזור לאמא ואבא. זה הזמן לעזור בקהילה, בשכונה, לעשות בייביסיטין, כדי שאנשים יוכלו לצאת לעבוד. בעלי בית, תספגו קצת. אל תוציאו אנשים מהדירות שלהם, למרות שהחוק מאפשר לכם. תגלו קצת גמישות. כל מי שהוא כלכלית מסתדר, צא ותקנה שירותים מבעלי מקצוע שזקוקים לזה. תפקחו עיניים אחד על השני. זאת יכולה להיות השעה היפה של אזרחי ישראל. תודה רבה.